טוב, הכל אנחנו היה כזה מדברים של היום השיעור. בסייעתא דשמיא, דף ס"ו עמוד א', נתחיל במשנה, בשורה האחרונה של דף ס"ה עמוד ב'. אומרת המשנה, קיטע יוצא בקו שלו, דברי רבי מאיר. קיטע זה אדם שהרגל שלו קטועה, אדם שקיצרו לו את הרגל שלו מאיזושהי מחלה, והוא שם את הרגל שלו בתוך קו, בתוך סוג של עמוד כזה, שהוא הופך לו כמין רגל תותבת. הקו הזה הוא היה בנוי בצורה של רגל, כשלמעלה יש לו כמין בית קיבול, והשוק של האדם הנכה הזה נכנס בתוכו, וככה הוא הולך. אז אומר, הקיטה יוצא בקו שלו, דברי רבי מאיר, ורבי עושה, אוסר, רבי עושה דעתו לאסור את זה, שזה לא נקרא תכשיט. ואם יש לו בית קיבול כתיטין, אם חוץ מזה שהרגל שלו נכנסת בתוכו, היה מקום לעשות כתיטין. מה זה כתיטין? זאת אומרת, אדם שהוא היה לו קו יותר משוכלל, זה היה קו שהיו עושים אותו קצת יותר עמוק, את הבית קיבול שלו, והיו שמים למטה חתיכות של צמר, של לבד, כדי שיהיה לו יותר רך לרגל שלו, כשהוא מכניס את הרגל לתוכה. אז זאת אומרת, אם הוא רק מצליח להכניס רק את הרגל שלו בלבד, זה לא נקרא בית קיבול. אבל אם הוא מצליח להכניס בפנים גם את הרגל, ולפני כן לשים בפנים קצת חתיכות של צמר או של לבדים, אז תמה, אז הוא תמה. למה הוא תמה? כי אז הוא הופך להיות כלי. זאת אומרת, כל זמן שהוא מכיל רק את הרגל של הקטע הזה, זה לא נקרא בית קיבול, כי בית קיבול לרגל של בן אדם זה לא קיבול, הוא לא שם את הרגל בתוכו, הוא שם אותו על הרגל והוא הולך איתו. אבל ברגע שיש בו מקום לשים בפנים צמר, לגבי הצמר זה נקרא בית קיבול, ואנחנו יודעים שכלי כדי לקבל תאומה צריך שיהיה לו מה? בית קיבול. אוקיי? אז לכן, רק אם יש מקום לשים כתיטין, הוא תמה. כן. סמוכות שלו, תמאים מדרס. מה זה סמוכות שלו? הקטע הזה, חוץ מהקו שהוא היה חוקק, זאת אומרת, חוץ מהרגל הזו מעץ, שהוא היה מסגל לעצמו, הוא היה גם כן שם כל מיני חתיכות של עור, כדי שיהיה יותר קל לו ללכת. זאת אומרת, סומך עוטף את הרגל שלו בחתיכות של עור. אז הסמוכות שלו טמאים מדרס, ויוצאים בהן בשבת ונכנסים בהן בעזרה. זאת אומרת, הם נקעים כמו מדרס הזף, שהוא מקמד, הוא מקבל תומה, אם הוא שם את זה עליו בזמן שהוא צריך ללכת, לא משנה, אבל הוא זב באותו הזמן, אז הם מקבלים תומת מדרס, ונכנסים בהם בעזרה, מותר ללכת עם זה לעזרה, זאת אומרת, למרות שיש לנו דין שלא ייכנס אדם להר הבית, במקלו, במנעלו, באפונדתו, אסור לו להיכנס עם נעליים לבית המקדש, זה לא נקרא נעליים הסמוכות האלה, ולכן נכנסים בהם בעזרה. כיסא וסמוכות שלו, כיסא זה אנשים שכבר המצב של הרגליים שלהם היה פטל, אפילו קביים לא היה יכול לעזור לו, הרגליים שלו קיצרו לו אותם הרבה יותר, והוא לא יכול ללכת עם רגל תותבת, אז הוא עושים לו מין כיסא כזה, שהוא המתיישב עליו, והוא פשוט, כמו שיש היום כיסא גלגלים, אבל כיסא גלגלים זה פטנט חדש, שהכיסא עצמו זז. פעם הם היו יושבים על כיסא קטן כזה, יושב עליו, כשהוא רוצה לזוז, הוא שם את הידיים שלו על הקרקע, מרים את עצמו, מתקדם ומתיישב על הכיסא. ועוד פעם, מתקדם ומתיישב על הכיסא, וכן על זה הדרך, ככה הוא היה זז. אז הכיסא הזה, והסמוכות שלו, טמאים מדרס, גם הם טמאים מדרס, ואין יוצאים בהן בשבת, אסור לצאת בהן בשבת. למה? רש"י אומר, מכיוון שאנחנו חוששים שמא יפלו לו ויבוא לטלטל אותם בשבת, ישתחרר לו מהמקום, או הכיסא או הסמוכות, ואין נכנסים בהן בעזרה. לגבי כניסה לעזרה עשו לו, כיוון שזה כבר נקרא כמו מדרס, כמו נעל, כיוון שאין לו את הקו. אצל הקודם, מקרה קודם של קטע, אז המדרס שלו, הנעל שלו, מה זה? זה הקו. קו זה לא נעל, זה כמו רגל, אז זה בסדר. אבל פה שאין לו נעליים, אלא הסמוכות האלה הן הופכות להיות כמין נעליים בשבילו, אסור להיכנס איתם לעזרה. לוקטמין טהורים ואין יוצאים בהם. לוקטמין זה כמו מסכות כאלה, רש"י אומר שהיו לובשים אותם כדי להבהיר, כמו מסכה כזאת שאנחנו משתמשים בהם היום,
אז יש להם, אין להם דין של כלי, תיאורים, והם יוצאים בערב. אסור לצאת עם זר שבת, אני חושש שהוא ירים את זה ויטלטל את זה פשוט הרבים. הגמרא פה אומרת שהיה להם גרסה, במשנה שלנו אנחנו גורסים, הקיטע יוצא בקו שלו, שקיטע יכול לצאת בקו שלו, כך היא הגרסה אצלנו. להם היה גרסה, אין הקיטע יוצא בקו שלו, שאסור לו לצאת ורבי יוסי מדיר, כלומר שיטה הפוכה. אז כאן הגמרא דנה בזה. אמר לרב לרב נחמן, איך התנן? איך כתוב במשנה? יוצא או אין יוצא? אמר לי לא ידענה, לא יודע. הלכת עמי, אמר לי לא ידענה, לא יודע מה הלכה. איתמר, אומר את הגמרא, אמר שמואל, אין הקיטע, ואנחנו גורסים במשנה אין הקיטע, וכן אמר אבונה, אין הקיטע. אמר רב יוסף, הועיל ואמר שמואל, אין הקיטע, ואמר אבונה, אין הקיטע, זאת אומרת שככה הגרסה שלהם במשנה, ענה נמי נתנה, אין הקיטע. גם אנחנו נשנה, אין הקיטע. מתקיף לרב הבא בר שירה, לא שמיע להו, עד אמתנה לרב חנן ברבה, לכי ברב קמא דרב, בקיתונה דרב, אין הקיטע יוצא בקו שלא דברי רבי מאיר, ורבי יוסי מתיר, היה מעשה שהוא גרס שמה, אין הקיטע, ומח ולרב, איפוך, ורב עשה לו סימן, תהפוך, לא רבי מאיר עושר ורבי יוסי מתיר, רבי מאיר מתיר ורבי יוסי עושר. אמר רב נחמן בר יצחק וסימנך, סמך סמך, מה זה סמך סמך? רבי יוסי עושר. אז תזכור שאיסור ויוסי זה אותו דבר. כך אתה תזכור שרבי יוסי זה שעושר. אם רבי יוסי זה שעושר, רבי מאיר מה? מתיר. אומרת הגמרא, ואף שמואל הדרבה, גם שמואל שאמר בהתחלה שרבי מאיר הוא זה שעושר, חזר בו. דתנן, למדנו במשנה במסכת יבמות, חלצה בסנדל שאינו שלו, אם היא עשתה חליצה עם סנדל שלא שייך ליבם. אישה שהיא צריכה ייבום, והיבם לא רוצה לייבם אותה מאיזושהי סיבה, אז היא צריכה לחלוץ לו את הנעל שלו, וערכה בפניו, אמרה לו בית חלוץ הנעל. זה המסלול שהתורה נותנת, כדי להתיר אותה להינשא. זה אחד הדברים היחידים, אם לא היחיד, אחד הדברים היחידים, אם לא היחיד, שיש לנו בתורה, שהיא נותנת אופציה חלופית. או תעשה ככה, או תעשה ככה. דרך כלל אין דבר כזה לך. או תשמור שבת, או אל תשמור שבת, תעשה ככה. מה זאת אומרת? אתה חייב לעשות ונגמר. חליצה זה הדבר היחידי שהתורה נותנת שתי אפשרויות. או שתעשו איבום, או שתעשו חליצה. בהזדמנות לדבר על זה. פעם אמרתי לכם את זה בחג השבועות לפני כמה שנים. אולי השנה נדבר על זה בשבועות שוב פעם. על כל פנים, אם היא חלצה בסנדל שאינו שלו, או בסנדל של עץ, או של שמאל בימין, הפכה את רגל ימין לשמאל, חליצה תקשרה. ואמרינן, מן תנה, מי זה התנה שאומר שאפשר לחלוץ בסנדל של עץ? בדרך כלל סנדל הוא לא היה מעץ, הוא היה מעור. נכון? גם כשחכמים עשו לנו בתשעה באב, יום כיפור, נעילת הסנדל, זה סנדל של אור, אם אתה רוצה ללכת עם נעליים, מבד או מפלסטיק או מכל דבר מותר, רק מאור אסור. למה? כי זה היה סנדל הרגיל. עכשיו זאת היא עשתה חליצה בסנדל מעץ, זה מועיל, זה נקרא סנדל. אז אומרת הגמרא, מן תנא, אמר שמואל רבי מאירי, דתנן הקיטע יוצא בקו שלו, דברי רבי מאיר, למה הוא מתיר לצאת בקו שלו? כי זה נקרא כמו הנעל שלו. אפילו שזה מעץ, הנה אתה רואה שזה נחשב כמו נעל, רבי יוסי יוסף. אז זה הראיה שרבי מאיר הוא זה שהתיר, כי הוא הקביל את סנדל עץ לקו, והוא שנה שבקו מותר לצאת. ואף רב הונה הדרבה, גם רב הונה שאמר בהתחלה שרבי מאיר הוא זה שאוסר, חזר בו. דתניא, למדנו סנדל של סיידים, מה זה סנדל של סיידים? הסיידים, אלה שהיו צובעים בסיד, פעם הסיד היה סיד אמיתי, לא כמו שהיום יש לך סיד כל מיני תערובות אחרות. והסיד, הטבע שלו, שהוא שורף, הוא אוכל. אם אדם הכניס את היד שלו לתוך הערימה של סיד, אחרי כמה זמן היד שלו תתחיל להישרף, תתחיל לקבל קביעות ולאט לאט היא תאכל. כי הסיד הוא אוכל, זוכרים בפרק במי תומנין, דיברנו על זה שהסיד יש לו טבע חם בטבעיות שלו, לא בחומר שלו, לא צריך שיהיה חום חיצוני, הוא מצד עצמו. אז עכשיו אלה שהם היו עובדים בסיד, היו מסיידים קירות, דורכים על סיד כל הזמן, לא היו יכולים לנעול נעליים מאור. למה? כי האור, הסיד אוכל להם את האור, אוכל להם את הנעליים. אז היו עושים נעליים מעץ. אז הוא אומר, סנדל של סיידים, תמי מדרס, הוא נקרא כמו דבר שדורסים עליו, ואישה חולצת בו, ויוצאים בו בשבת. מותר לצאת בו בשבת בסנדל של סיידין הזה.
דברי רבי עקיבא, ולא הודו לו, לא הסכימו איתו. והתניא הודו לו, שואלת הגמרא, הרי למדנו בברייתא שכן הודו לו, אמר רב הונא, מן הודו לו, רבי מאיר, למה? כי רבי מאיר בקו של העץ מתיר, זה אותו דבר, מן לא הודו לו, רבי יוסי. אומרת הגמרא, רבי יוסף אמר, מן לא הודו לו, רבי יוחנן בן נורי, לא, רבי יוסף היה לו שיטה אחרת, שמי שלא הודה לו, זה שיטת רבי יוחנן בן נורי, דתנן כברת של קש, ושפורפרת של קנים, רבי עקיבא מתמה, ורבי יוחנן בן נורי מתהר. אם אדם עשה כברת, עשה אותה מקש, אז לדעת רבי יוחנן, הכברת הזאת היא לא תמיה. מה זה כברת? היו עושים כברת של דבורים, רוצים לגדל בתוכה דבורים, אבל היו מכינים אותה מקש, לא מקנים. בדרך כלל הכברת היא הייתה עשויה מקנים, שהיא יותר חזקים. מה עשו את זה מקש? או אם עשו דבר שהוא לא בשימוש הטבעי שלו, אז רבי יוחנן סובר שזה טהור, זה לא נקרא כלי, ורבי עקיבא מתמה. אז כיוון שרבי יוחנן בן נורי סובר שזה לא צורת השימוש הקלאסית הטבעית, הוא אומר גם בקש אני לא מסכים. אמר מור, אומרת הגמרא, סנדל של סיידין תמה מדרס. למה תמה מדרס? עליו להילוך עבדה, הרי הוא לא עשוי להליכה, הוא רק עשוי שהוא נמצא באמצע עשיות שהוא דורך עליו, אבל הוא לא הולך עם זה ברחוב עם הסנדל הזה. אומרת הגמרא, מה ענב כמינה, בין תמה או לא תמה? אם הוא כאילו לא תמה, לא מתמה את עצמו, כשהוא דרס, הולך ברגל, ברחוב, או מה? ואסור להיכנס לבית המקדש? לא. זה שני דברים שונים. יש איסור להיכנס לבית המקדש, הוא לא קשור לתמה או לא תמה. גם כשאתה טהור, אסור להיכנס עם זה לבית המקדש. למה? כי אסור להיכנס להר הבית עם נעליים. כשאדם בא לכניסה להר הבית, צריך לחלוץ את הנעליים שלו, להיכנס יחף. שאל נעליך מעל רגליך, כי המקום שאתה עומד עליו, אדמת קודש, זה להיכנס לבית המקדש. ויש תומת מדרס, פירושו של דבר, שאדם שהוא זב או זבה, זאת אומרת, אדם שהוא חולה בחולי הזיבה, שהוא תמה, או אישה נידה, שהיא נקראת זבה, אז כל מה שהיא נועלת, כל מה שהיא יושבת עליו, כל מה שהיא שוכבת עליו, הסדינים, המזרונים, המחצלות, הנעליים, הלבוש, כל הדברים האלה הם טמאים. הם טמאים, צריך לחפש אותם כדי לטהר אותם. אבל כל בן אדם ככה, כל אדם שהוא נועל נעליים, נעליים טמאים. כשהוא טמא, כשהוא זב. כשהוא זב. כן. בסדר? כן. אבל אם הוא לא נעל נעליים, אלא הוא שם על הרגל שלו סתם איזה חתיכת פלסטיק. לא היה לו נעליים, שם על הרגל שלו איזה פלסטיק, אני יודע מה. אז זה נטמא טומאת מדרס? לא. למה? לא, כי זה לא מיועד. לא. כי זה לא מיועד לדריסה, נכון? אדם, לא יודע מה, אשתו עושה ספונג'ה, לא רוצה להרטיב לה את הבית, והוא זב. עכשיו הוא בא ללכת, דרך על איזה כלי מפלסטיק שיש שם, או איזה כלי ממתכת, דרך עליו ודילג. זה תמת מדרס? לא. לא תמת. זה לא עשוי לדריסה. לא. אז כאן אנחנו דנים, האם הקו הזה או הנעל העץ הזאת, היא בטבעה עשויה לדריסה והיא מתמה, או לא? בסדר? מובן או לא? כאילו, עיקר פה למצוא שמה, כאילו, מה נפקא מינה שאנחנו כל אחד מהם עושים חקירות פה? אם זה תמה או לא תמה. זה סתם. תקשיב, אנחנו היום, אנחנו, אין לנו דיני תומה וטהרה, אז אנחנו לא מבינים את זה כל כך. כשהיה בית מקדש קיים, כשנהגו דיני תומה וטהרה בעם ישראל, אתה יודע, כמה שאלות כאלה באו לרב כל יום. זה תמה, זה לא תמה, זה כן תמה, זה לא תמה, זה היו צריכים לדעת. אם זה תמה, צריך להקפיד עליו, זה כל הדינים שלו. אם לא, לא. אז צריכים לדעת את זה. וזה כאילו כתה פה, שהוא כאילו להשוות עם בן אדם רגיל, שכאילו יש לו נעליים, הוא יהיה יותר טהור ממנו. לא קשור לבן אדם עצמו. הבן אדם עצמו הוא זב, בין אם הוא קטע, בין אם הוא אדם רגיל. שאלה אם הנעליים האלה יש להם דין של מנעל רגיל והוא נטמע, או שאין לו דין של מנעל והוא לא נטמע. זה הכל. בסדר? בסדר. אומרת הגמרא, ואם יש... איך זה שייך ל... איך זה שייך
ללכת לרשות הרבים בשבת. זה עוד עניין. יש דיון אם זה תמה או לא תמה, ויש דין אם מותר ללכת עם זה ברשות הרבים, זה נקרא בגד או זה לא נקרא בגד, אם אני חושש שהוא, אם זה נקרא תכשיט או לא. זה עוד דיון. כל דין ודין פה הוא דין בפני עצמו. אתה רואה שרבי יוסי אוסר לצאת איתו ברשות הרבים, ולגבי תומה הוא לא חולק. בסדר? דוד, בסדר או לא? כאילו, אם תומה הוא בגד, אם לא... בסדר. לא שמעתי אותך. בסדר. מה בסדר? הבנת או לא הבנת? בסדר. טוב. אומרת הגמרא, אם יש לו... אני הבנתי, אני רק רוצה למצוא קשר. עכשיו אני חושב שאני מבין מה הקשר. לא חייב להיות קשר. לא חייב להיות קשר בין שבת, טומאה והר הבית. לא חייב להיות. למשל, לדעת רבי מאיר, מותר לצאת בקו, אבל הוא לא מקבל טומאה. ואם יש לו מקום לבית קיבול לקטיטין, הוא כן מקבל טומאה. זאת אומרת, שני מותר לצאת, אחד מקבל טומאה, אחד לא מקבל טומאה. אז אין קשר בהכרח בין אם מותר לי לצאת עם זה בשבת, ללא. ללא לגבי טומאה. אותו דבר, להיכנס להר הבית. אין הכרח בין זה שיעשו להיכנס עם זה להר הבית, והוא יקבל טומאה או לא. זה לא חייב להיות מחובר אחד לשני. אם זה כאילו נעליים, הם מקבלים טומאה בגלל הם כלי. נכון. אבל אם זה לא נעליים, הם לא מקבלים טומאה בגלל הם לא כלי, ואסור לטלטל בשבת, זה עניין. אין הכרח שתהיה בריא, אתה לא שומע מה אני אומר? יכול להיות שזה לא יהיה נעליים, ויהיה מותר לצאת עם זה בשבת. בסדר. זה לא קשור בהכרח אחד לשני, זה מה שאני מסביר לך. בסדר? בסדר, בסדר. ואם יש לו בית קיבול כתיטין, תמה, אמרנו, אם הוא יכול לקבל בפנים כתיטין, אז הוא תמה. אומרת הגמרא אמר רבייה, תמה תרומת מת. הוא מתמה את תרומת מת, או את כל התרומות האחרות, אבל ואינו מתמה מדרס. תרומת מדרס הוא לא מתמה. למה הוא לא מתמה תרומת מדרס? למה הוא לא מתמה תרומת מדרס לפי הבייה? מכיוון הקו הזה הוא לא עשוי לדרוס עליו. הוא לא עשוי לדרוס עליו, כי בסופו של דבר מדרס זה נעל. פה זה לא נקרא נעל. מה זה נעל? נעל פירושו של דבר שאתה יושב, לא נעל, אלא כל תמי מדרס, סתם. זה אתה יושב עליו, או אתה סומך עליו, הוא אומר לך, קום, אתה משאיר אותו וקם. אבל פה כאן שהוא קם ביחד עם הקו הזה, זה לא נקרא תרומת מדרס, זה שיטתו של הבית. כלומר, לא כל מקום שאני דורך עליו, הוא נהיה מדרס. אלא רק אם אני דורך עליו זמנית ואני יכול לעזור אותו, כמו אדם יש לו נעליים, משאיר את הנעל והולך. אבל פה כיוון שהוא חייב את הקו הזה ללכת עליו, אין לו תרומת מדרס לפי הבית. רבא אמר, אף תמי מדרס, לא נכון, אפילו שהוא חייב ללכת עם הקו הזה, כיוון שתכלס הוא סומך את עצמו עליו, זה נקרא תרומת מדרס. אמר רבא, מנע מינה לה, מאיפה אני למדתי את זה? דתנן, למדנו במשנה, במסכת, בצער, עגלה של קטן תמאה מדרס. עגלה של ילד קטן היא תמאה מדרס. למרות שלפעמים אני מוציא את הילד הקטן, מרים אותו מהעגלה, לוקח אותו, לא אכפת לי. והבאי אמר, אתם סמיך הילווה, אך לא סמיך הילווה. אומר הבאי, מה אתה משווה? שם הילד קטן, הוא נסמך על העגלה הזאת, הוא נסמך, הוא יושן עליה, הוא לא יכול להיות בלעדיה. אבל פה לא, פה הקו, הכיתה הזה, אם עכשיו הוא בבית, הוא מדדה לו לבדו, הוא לא חייב להסתמך על זה. אמר הבאי, מנה אמינה לה, בוא אני אביא לך ראיה לדבריי, דתניא, למדנו בברייתא, מקל של זקנים טהור מכלום. מקל של זקנים שהם הולכים עם מקל ביד שלהם, הוא טהור מכלום. למה הוא טהור מכלום? כי סמיכה, תמי מדרס, הוא לא נטמא מדרס, כיוון שהוא לא דורס עליו, הוא לא נסמך עליו כל כך. ומצד שני, הוא לא כלי, הוא פשוטי כלי עץ, פשוטי כלי עץ לא מקבלים טומאה, לכן הוא טהור מכלום. ורבה, מה יענה לו רבה על הראיה הזו? הוא אומר לו, התם, אתם לתירוץ סוגיה עבידה. שם המקל הזה הוא רק עשוי כדי לזקוף לו את הקומה. הוא לא מדבר פה עכשיו על אדם שהוא, יש לו קבן, הוא לא צריך את זה להליכה באמת, הוא רק, הוא
רוצה להזדקף. הזקן, קומתו שחוקה, שפופה כזו. אז הוא שם מגל, והוא איתו מזדקף, מתרומם כלפי מעלה. אז הוא אומר אתם לתרוס את סוגי עבידה. אחר לסמוך הילווה הוא דעבידה וסמיך עליה. פה, במקרה של הקו הזה, המטרה שלו זה לסמוך עליו, להישען עליו. ולכיוון שהוא סומך עליו, אז הוא מתמא מדרס. תמאים מדרס, ואין יוצאים בהם בשבת, ואין נכנסים בהם לעזרה, אומרת הגמרא, אתה ניתן הקמא דרבי יוחנן. נכנסים בהם לעזרה. אחד התנאים, הוא שנה בשמו של רבי, לפני רבי יוחנן, שנכנסים עם עם הקביים האלה, נכנסים בהם לעזרה. אמר לה, אני שונה אישה חולצת בו, ואת אמרת נכנסים? אני אומר שאפשר לעשות חליצה עם זה, אם אפשר לעשות חליצה, כלומר שזה נעל, אז אם זה נעל, איך אפשר להיכנס עם זה לעזרה? אמר לה, תני, אין נכנסים בהם לעזרה. תשנה פה שלא נכנסים לעזרה. כלומר, בדבר שההגדרה, הגדרה שלו היא כנעל, אסור להיכנס איתו לעזרה. אם אין הגדרה שלו כנעל, לא. זאת אומרת, לפי תירוץ רבי יוחנן, חכם דוד, לפי התירוץ של רבי יוחנן, אנחנו רואים שיש כן. קשר בין כניסה לעזרה לבין מה שנקרא נעל. אוקיי? לא קשור לטומאה כרגע, ולא קשור ליציאה לרשות הרבים. אבל כן לגבי כניסה לעזרה או לא, נעל או לא. אם אתה קורא לזה נעל, אסור להיכנס לעזרה. אם אתה לא קורא לזה נעל, מותר להיכנס עם זה לעזרה. בסדר? זה לפי רבי יוחנן. אבל כאמור, זה ששנה אחרת, הוא אמנם חזר בו, אבל זה ששנה אחרת, דעתו הייתה שאין קשר. יכול להיות שנכנסים איתו לעזרה, ולא עושים, שעושים איתו חליצה ולא נכנסים איתו לעזרה. לוקטמין תאורה. שואלת הגמרא, מהי לוקטמין? מה זה לוקטמין הזה? אמר רבי אבאו, חמרה דאקפה. חמרה דאקפה זה היה כמין משחק כזה שהיו שמים אותו על הגב ומתכופפים, נראה כמו חמור, כאילו דוהר. רבה בר פפה אמר כשירה, כשירה אם אתם זוכרים פעם היו עושים לצנים, היו שמים להם כמו קביים ארוכות כאלה, הוא עולה לגובה של 3 מטר, 4 מטר והוא הולך ברחוב, מגביה את עצמו. ורבה בר אבונה אמר פרמה זה מסכות. אז אחד משלושת הדברים האלה היו עושים לשעשע את הילדים, הגמרא נחלקה, זה נקרא לוקטמין או זה נקרא לוקטמין, על כל פנים, שלושתם הם טהורים, אין להם שם של כלי, ואסור לצאת עם זה בשבת, כיוון שאני חושש שהוא יטלטל. טוב, נמשיך בגמרא. אומרת המשנה, הבנים יוצאים בקשרים. קשרים, זה היה סוג של סגולה כזאת, שהיו לוקחים כל מיני צמחים, וקושרים אותם באיזשהו קשר מסוים, ובני מלאכים בזוגים. בני מלאכים היו יוצאים במין כל מיני פעמונים כאלה מזהב. וכל אדם, לא רק בני מלאכים, גם אדם רגיל, אלא שדיברו חכמים בהווה, חכמים דיברו בהווה, למה? מכיוון שהדרך היא שבני מלאכים יוצאים מזה, ולא אנשים רגילים. אומרת הגמרא, מהי קשרים? אמר אדם ארי, אמר רב נחמן בר ברוך, אמר רב אשי בר אבין, אמר רב יהודה, כישורי פואה. כישורי פואה, רשום איזה סוג של צמח, שהיו לוקחים אותו, עושים מנו קשר, וזה היה סגולה לרפואה. אמר אביי, אמרה לי אם, אביי הוא היה יתום מאבא, נכון? אמרנו את זה כבר בעבר. אבא שלו נפטר כשהוא היה קטן, ונקרא שמו אביי בראשי תיבות, אשר בך ירוחם יתום. ואמא שלו גידלה אותו, והיא הייתה אישה מאוד חכמה, והייתה נותנת לו הרבה עצות, הרבה דברים, מלמדת אותו בפרט בענייני רפואה וסגולות, יש הרבה דברים בשס שהבאי אומר בשם האמא שלו. אז הוא אומר, אמרה לי אם, אמרה לי אמא שלי, תלת המוקמה, אם יש שלושה קשרים בפואה הזאת, עושים שלוש קשרים, אז זה שומר, אם אדם קיבל את החולי הזה, רשי אומר, לא ידעתי איזה חולי, לא יודע איזה חולי זה, טוב פנים, מי שיש לו את המחלה הזאת, אם יש לזה שלושה קשרים, זה עוצר את המחלה, שלא תתגבר. חמישה, מה עשו? חמישה קשרים מרפאים. שבעה, אפילו לקשפים מעלה. אם יש שבעה קשרים, אפילו אם כישפו עליו כישוף, יתרפא ממנו. אנחנו, אמרתי לכם את זה בעבר כמה פעמים, אני חוזר על זה, יודעים שני דברים. דבר ראשון, כמו שכותב במערשה, ועוד כמה מגדולי האחרונים, כל הרפואות שכתובים בשס, היום הם לא רלוונטיים לגבינו. למה? כי הגופות השתנו. חוץ דבר אחד, אנחנו נלמד אותו פה בדף סמך זין, בעזרת השם, סמך זין עמודה לפלימטה, זה הסגולה למי שעומד לו עצם של דג בגרון, שיוכל להעביר את זה, שזה כתוב, שזה
בדוק ומנוסה גם בזמננו, חוץ מזה, כל הדברים האחרים לא נוגעים לימינו. לא רלוונטי. זה דבר ראשון. דבר שני, כשפים שאנחנו מדברים עליהם, כשפים לא יודעים מה זה, הם ידעו, הם דיברו, לא יודע להסביר את זה, אבל על כל פנים, היום בזמננו אנחנו יודעים שאין כשפים ואין סנדלים. אבל... כשפים זה מלשון כישוף, נכון? זה כישוף. אסור, לעשות כשפים. בסדר, אז מה אסור לעשות? הרבה דברים אסור לעשות, ואנשים עושים אותם למרות שאסור, מה נעשה להם? אומרת הגמרא, אמר רבא חבר יעקב, והוא דלא חזי לשמשה וסיהרה. הבן אדם הזה שהוא רוצה לשים את הקשרים האלה שיועילו לו בתנאי שלא יראה אותו לא השמש ולא הירח, ולא חזי מיטרה, לא ירד עליו גשם, ולא שמע לקול ברזלה, לא ישמע איזה קול של מכה של ברזל, איזה נפח שהוא דופק פטיש, ולא קל תרנגולתה, לא ישמע קרקור של תרנגולת, וקל נגרה, ולא ישמע קול של פסיעות שבן אדם הולך. אני איפה יהיה? בתוך התהום, איפה הוא יהיה? אמר רבי נחמן בר יצחק, נפל פיתה בבירה, אם ככה, אין שום סיכוי בעולם שזה יעזור. זה אומר רש"י, נפל פיתה בבירה, נפל רפואת הפואה בבור, ואין אדם נזהר בכל אלו, מי יכול לשמוע על כל הדברים? אומרת הגמרא, למה אתה אומר לי, הבנים יוצאים בקשרים, מה יראי הבנים, אפילו בנות נעמי, גם בנות, מה יראי הקטנים, אפילו גדולים נעמי, נכון? הרי אם אתה אומר שזה עניין של רפואה, זה נוגע לכולם. אלא מהי קשרים? לא הכוונה על הרפואה הזאת. יד אמר רבין ברונה, אמר רב חמה ברגוריה, בן שיש לו געגועין על אביו, ילד שמתגעגע לאבא שלו, יש ילדים קטנים שהם קשורים לאבא בצורה מאוד חזקה. עכשיו אם אבא צריך ללכת, הילד הוא מהגעגועים, זה משפיע עליו, משפיע עליו פיזית. כמה פעמים קרה לי, שהייתי נוסע לחוץ לארץ, רק אני נוסע, אחרי יום אשתי כותבת לי, הילד עם 40 חום, יום, יומיים, שלוש. למה זה קורה? מהגעגועים שלו. זה מתבטא אצלהם פיזית. אז הגמרא נותנת סגולה לדבר הזה. בן שיש לו געגועים על אביו, נוטל רצועה ממנעל של ימין, וקושר לו בשמאלו, לוקח רצועה מנעל ימין שלו, של האבא, וקושר לו בצד שמאל של הנעל שלו, של הילד. וזה מועיל לו, שלא יתגעגע. אמר רב נחמן בר יצחק וסימנך, תפילין, כמו שתפילין אנחנו קושרים מימין לצד שמאל, אז כך אנחנו עושים גם לו. וחילופה, אומרת הגמרא, סכנתה, אם יעשה הפוך, ייקח מרגל שמאל שלו ויקשור לו בימין, הוא יגרום לו לגעגועים בכלל, יכול למות מרוב געגועים. אתם מבינים מה זה? שהגעגועים של התינוק נשלטים לו על ידי שהוא קושר לו את הרצועה בנעל שלו. זה דברים חכמנו ידעו שאנחנו לא מבינים בכלל אותם. אמר רבי... שומרים רצועה, זה שרוך? כמו שרוך. שומרים רצועה, שרוך. בזמננו יש שרוכים, בזמנם היה רצועות. אותו דבר, אותו עיקרון. אבל אל תעשה את הדברים האלה אתה. חם דוד. כן, אני שומע. לא תוציא את הצרוך של הנעל שלך עכשיו, תקשור ברגל של הזה, שלא אחרי זה תעשה טעות משמאל לימין, מימין לשמאל. תמים תהיה. אמר אבין ברונה, אמר רב חמה בר גוריא, סחופי כסה הטיבורי בשבתה שפיר דם. מפעם היו עושים כמו שעושים כוסות רוח. אז היו לוקחים כוס, מחממים אותה, שמים אותה מי שיש לו כאב בטן, שמים אותה על הבטן, והיא הייתה כמו וקום כזה, שואב את המעיים שלו. כלומר, אומרת שהם מזיז את המעיים למקום. שוב, אנחנו היום צריך שיהיה רופאים מוסמכים לדברים האלה, על כל פנים, כלומר, אומרת לעשות את זה בשבת מותר, זה לא ממש רפואה. ואמר רבי ברונה, אמר רב חמה בר גוריא, מותר לסוך שמן ומלח בשבת, מותר למוח שמן ומלח בשבת על הגוף, כי יד רב הונה מבי רב, ורב מבי רבי חייה, ורבי חייה מבי רב, כי אבו מבסמה, הם היו שותים יין, היו משתכרים, אחרי זה היה להם hang over, רוצים להוציא קצת את היין שלהם, אז אומרת הגמרא, מה הייתם משחה ומלחה? היו לוקחים משמן ומלח, ושייפלו לגבייתה דידו. היו מורחים על הגוף שלהם, וגבייתה דקרעיו, ועל הרגליים שלהם. ואמרה, והיו אומרים, זה מין רפואה שהיא ביחד עם לחש. הם היו אומרים ככה, יהיכי דציל המשחה, כמו שהשמן הזה הוא צלול, ליציל חמרה דפלניה בר פלניתה, אז יהיה צלול, יתפקח מיינו,
פלוני בן פלונית. וזה הסגולה להעביר את היין. זאת אומרת, אדם שיקור, רוצה עכשיו לנסוע ברכב, פחד שיעצרו אותו עם ינשוף, ייקח איתו בקבוק שמן זית ומלח גס, ימרח על עצמו, גדעון, ויגיד, כמו שהשמן הזה צלול, כך יהיה צלול גם פלוני בן פלונית. והיא לא, אם לא היא לא, שתה יותר מדי, מייטה שיעה דדנה, ייקח שעבה שהיו סותמים איתה את פי החבית, ושרי לה במאיה, ישרה אותה בתוך מים ואמר, יחי דליציל היי שיעה, כמו שיהיה צלול השעבה הזאת, ליציל חמרי בפלניה בר פלנית, אז כך הוא יגיד. אומרת הגמרא, והמערבין ברונה, המערב חמה ברגוריה, מותר לחנק בשבת. מה זה מותר לחנק בשבת? יש תופעה שנקראת צליפת שוק, צליפת שוט. אתם יודעים מה זה צליפת שוט? אדם שהוא קיבל איזה מכה רצינית, הראש שלו, כאילו נשמט לו החוליה מרחות השדרת, הראש שלו נופל לו אחורה, נופל לו קדימה. מכירים את התופעה הזאת? כן. חם דוד, איך קוראים לזה בשפה המקצועית? לא יודע, כאילו... עמוד השדרה שלו, כאילו, יצא מהחוליה, יצא ממקומה. הראש שלו נופל לו אחורה, אה? כן. קוראים לזה בעברית צליפת שוט, כמו ששוט אתה צולף בו והוא נופל, ככה גם הראש שלו נופל. אז מה עושים לו? שמים לו כמו ספוג כזה גדול שחונק אותו, ככה אומרים את הראש שלו, עד שלאט לאט הראש ייכנס בתוך החוליה חזרה. זה נקרא לחנק בשבת, מותר לעשות את זה בשבת, זה לא נקרא רפואה, בסדר? זה לא נקרא רפואה. אומרת הגמרא... שרפואה, אני מבין שרפואה רק אם זה תרופות, נכון? אם זה לא תרופות, אז זה לא רפואה. נכון, נכון, אבל אנחנו נראה פה שיש עוד דברים מסוימים שהם גבולים, שבזה הגמרא נחלקה אם מותר או אסור בשבת. ואמר אבין ברונה, אמר חמה ברגוריה, ליפופי ינוקה בשבתה, שפיר דמי. אם אנחנו רוצים לקחת ילד קטן אחרי הלידה, רוצים לקשור אותו עם חיתולים. אם אתם זוכרים, פעם היו לוקחים חיתולים, לא כמו היום. היום לוקחים את הילד ישר, מלבישים אותו, מוצאים אותו. אבל פעם תינוק שהיה נולד, לוקחים את החיתול, עוטפים אותו, ככה קושרים אותו מכל הכיוונים, הוא מקבל אותו כמו חבילה כזאת. זה היה השיטה פעם. עד היום עושים אותה בפנמה, עושים אותה לתינוקות ככה. בארץ כבר לא עושים את זה. כשהייתי בפנמה, למדתי מהאחיות, כשהייתי הולך לבדוק תינוקות לבריתות, איך הם קושרים לו את הקשירה הזאת, הם מחזיקים אותו חטיבה אחת, כדי שהאיברים שלו יתחזקו. אז ליפופי ינוקה בשבתה, שפיר דם. אמר רבי, אמרה לי אם, כל מנייני בשמה דאמא. כל פעם שאתה רוצה לעשות כל מיני לחישות, היו עושים כל מיני לחשים וסגולות, תגיד את השם של האימא, פלוני בן פלונית, תגיד את השם של האימא שלו. וכל קטרי בשמאלה, כל הקשירות, כל דבר שצריך לקשור משהו, צריך שיהיה בצד שמאל. ואמר רבי, אמרה לי אם, כל מנייני דמפרשה כדמפרשה. ודלא מפרשה 41 זיני. אם אמרו לך, תגיד 7 פעמים, תגיד 8 פעמים, תגיד 10 פעמים, תגיד את המספר הפעמים שאמרו לך. אבל אם לא אמרו כמה להגיד, צריך להגיד הרבה פעמים, תגיד 41 פעם. למה 41 ולא 42? לא יודע. אם. גימטריה. זה גימטריה אם. כי אם לבינה תקרא, אמרה לי אם. תנו בבנה, יוצאים באבן תקומה בשבת. אבן תקומה זה אבן של רובין. יודעים מה זה רובין? זה אבן אדומה. רבי דוד, אתה איתי? חם דוד? כן, אני שומע. שומע. יש אבן אדומה כזאת, קוראים לה רובין. האבן הזאת זה סגולה לאישה בהיריון שיש לה הפלות, שתלבש אותה עליה בשבת והיא לא תפיל את הוולד שלה. אז זה נקרא אבן תקומה בשבת. משום רבי מאיר אמרו, רש"י אומר קוטנה, בוא נראה רגע ברש"י. בתרגום פה אני לא רואה שאני מביא את זה. מעניין שלא מביאים את זה פה. על כל פנים, זה אבן רובין, זה קבלה בידי. משום רבי מאיר אמרו, אף במשקל אבן תקומה. לא צריך דווקא את האבן תקומה עצמה, אלא אפשר לקחת אותה ולשקול דבר ששוקל בדיוק אותו משקל ולשים עליו איזה מול. ולא שהיא פעילה, לא מדובר באישה שהיא פעילה, אלא שמת הפעיל. ולא שהיא עברה, לא שהיא כבר בהיריון, אלא שמת תתעבר. זאת אומרת,
צריך שהיא תלבש את זה לפני ההיריון. שמה תתעבר ותפיל. אמר רב ימר בר שלמי, זאת אומרת, יכול להיות שהיא כבר התעברה והתינוק כבר נשמט מהמקום. לכן אישה שיש לה בעיות מהפלות, לפני ההיריון הבא כבר תתחיל ללכת עם האבן הזאת. שים את זה על הגוף שלה. אמר רב ימר... כאילו זה כמו קמיה? כן, כמו קמיה. למה רב ימר בר שלמי המשמד האבאיה, והוא דאיכוון ואיתקל. זאת אומרת, דווקא שהוא שקל את זה במכוון, לא סתם שיצא בטעות, אלא צריך לכוון שזה יהיה בדיוק באותו משקל. באי אבאיה, משקל דה משקל מה, אם שקלתי אבן אחת, 5 גרם, במשהו אחר. אחרי זה לקחתי את המשהו אחר, שקלתי כנגדו משהו שלישי. מועיל או לא מועיל? אומרת, אגמטיק הוא... ואמר אבאיה, אמרה לי אם, עוד אמרה לי אמא שלי, לאשתה בת יומה, מי שיש לו חום יום אחד, לשקול זוז החברה, שיקח זוז, מטבע לבן, מכסף לבן כזה, ולייזיל למלחתה, שילך למקום שהיו עושים שם המלח. פעם, איך היו עושים מלח? היו לוקחים מים של הים, שמים כמו מין מגלצ'ה כזאת, עם שיפוע מאוד קל, בשמש, ושופכים את המים. המים היו נשפחים לאט, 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 והשמש הייתה מעדה אותם, והיה נשאר על ה... על המשטח היה נשאר מלח, מגרדים אותו, שמים בצד. עוד פעם שופכים מים, מייבשים, מגרדים, זה ככה היו עושים מלח. אז הוא אומר, תלך למלחתה, למקום שמייצרים שם המלח, וליט כל מתקלה מלחה, שיקח משקל של הזוז הזה במלח, וליצירה בחללה דווי צוואר, שישים את זה בתוך מתוך הגרון שלו, בנירה ברקה. מה זה נירה ברקה? בתוך איזה... כך כמה שערות יעשה כמין בסיס כזה ויקשור את המלח בתוכם והיא לא, אם הוא לא מוצא מקום שעושים את המלח הזה לאיתו בפרשת דרכים שישב באיזו הצטלבות של דרכים וכי חזי שום שמנה גמלה דדרי מידי, שום שמנה גמלה זה נמלה גדולה שהיא סוחבת משהו לישקלה שיקח את הנמלה הזו, ולשדיה בגובתה דנחשה, ישים אותה בתוך צינור של נחושת, ולהסתמה בעברה, שיסתום אותה עם עבר, דהיינו עם דיל, ולחתמה בשיטין גושפנקה, שיחתום אותה, יסגור אותה, ב-60 חותמות. מה הכוונה? בהרבה הרבה הרבה, יסגור שעבה, יתפטף עליה, שעבה עתית, יסגור את זה הרמטית, ולברזולה, וישים את זה, ינענע אותה, ולמלא. ויגיד ככה לנמלה שנמצא בפנים, תעונך עליי, מה שאת סוחבת עלייך, אני סוחב עליי, ותעוני עליך, ומה שאני סוחב עליי, אל תסחבי. ככה מעביר כאילו לנמלה הזאת את כל מה שיש עליו. זה עוד פעם, זה כל מיני סגולות. מה בדיוק, ואיך זה עובד? אנחנו לא יודעים. אמר לרב אחא ברד רב הונה לרב אשי, ודיל מה איניש אשכחה ואיפסק בה, אולי מישהו אחר יתפוס אותו, ויפסיק אותו, אלא הם עלי, לימלא, תאונאי ותאונך הלך. זאת אומרת, למה? כי הוא אומר, אם מישהו אחר יתפוס את הנמלה הזאת ויגיד לה, תאונך עליי, אז כאילו מה שהיא לוקחת עכשיו יעבור לבן אדם ההוא, אז הוא אומר לו, יגיד לה, מה שעליי ומה שעלייך, עלייך, זהו, לא אעביר עליו שום דבר. והיא לא הועיל, לשקול כוזה חדתה, שייקח כוזה זה כמו כלי של מים, כלי חרס שהיו סממלאים אותו במים, ולייזי לנהרה, ילך ליד הנהר, ולימלא, נהרה, נהרה, וזפן כוזה דמיה לאורחה, תלווה לי כלי של מים לדרך, דייקלע לי, ולדר שב זימנה על רשי, סובב אותו מעל הראש 7 פעמים, את הכוזה דמיה, ולשדיין לאחורי, ישפוך את המים האלה לתוך הנהר, ולימלא, נערה נערה, שכל מיה דיהרת לי, דאורחה דאיקלה לי, ביומה אתה, וביומי הזל, אומר, האורח שהגיע אליי, הגיע ליום אחד והלך, אני כבר לא צריך את המים האלה. כאילו, רגע שהנער משאיל לו מים, אז עכשיו המחלה שלא עוברת לתוך המים האלה, וכשהוא שופך את זה, שופך ממנו את החולי הזה ומעביר אותו ממנו. טוב, עד כאן. זה כל החולאים האלה, כפי שאמרתי, סגולות שאנחנו לא כל כך מבינים את הצורה שהם פועלים, איך הם פועלים, אבל על כל פנים, כך,
כך ראו חכמים לתקן, מי שמבין בדבר הזה עושה אותו, על כל פנים אנחנו מתנהגים בתמימות, לומדים את זה כיוון שחכמנו תקנו לנו, אבל להשתמש בדברים האלה אנחנו לא משתמשים. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. חזק.